אחיות, סבתא, יש עוד נשים ואחיות. Yeah.
Oh,
יש לעמוד פה איתכם. משפחה וחברים יקרים, בשם משפחות מוס ופויכט ונגר, ברוכים הבאים לחתונה של חנניה ושחר. נבקש להשתיק פלאפונים. Dear family and friends,
Welcome to Hananya and Shachar's wedding ceremony. We kindly request to please silence your phones. בעריכת חופה וקידושין, מכובד הרב פנחס עציון. We are honored to invite Rabbi Pinchas Etzion to officiate the wedding ceremony. חנניה ושחר, רעים אהובים, לא היו ימים טובים לישראל כיום הזה, יום ט"ו באב וכיום הכיפורים, שהקדוש ברוך הוא רוצה אותנו קרובים אליו. ואנחנו נמצאים אחרי ימי בין המצרים, כמו תינוק שיוצא לאור, נפתחים אל ימי הנחמה. והקדוש ברוך הוא מנחם אותנו שבת אחר שבת, לתוך חודש אלול, לתוך השנה החדשה, לתוך ההתחדשות היקרה שאתם מביאים לנו פה לעולם. והקדוש ברוך הוא ינחם אותנו השבת ויגיד לנו נחמו נחמו עמי. אבל כנסת ישראל היא לא מסתפקת בנחמה הזאת והיא רוצה עוד. והקדוש ברוך הוא יגיד לה, ענייה סוערה לא נוחמה, ענייני מרביץ בפוך אבנייך ויסדיתיך בספירים. ואחרי זה הוא יגיד לה, רוני הקרה לא ילדה, ועוד ועוד ועוד, וזה לא מספק את כנסת ישראל, היא רוצה עוד. ורק בהפטרה השביעית, שהנביא יגיד לנו שהקדוש ברוך הוא ינחם אותנו כמו קשר של חתן וחלה, כי חתן וכחלה תעדק אליה, יסיס עלייך אלוקייך כמסוס חתן על כלה, רק אז תבוא שלווה. כי קשר של חתן וכלה כמוכם יקרים, זה קשר של ברית, קשר של נצח, קשר של חיים חדשים. וכל הקהל היקר שבא לשמוח איתכם, מברך פה אתכם ומתפלל איתכם, שתצילו דרך חדשה, מלאה כוחות כמו שאתם בדיוק. וכולם פה מאוד מאוד שמחים ומעריכים את ההחלטות שלכם, את הברית הגדולה שאתם לוקחים עליכם, את הקשר הנפלא להורים, שזה הזמן להודות ולברך אותם על כל מה שעשו לכבודכם, ואתם באים מכוחם וממשיכים. דור חדש בעם ישראל, מזל טוב, שמחה עצומה. שתי ברכות, הן ברכות שלכם. אני אברך שתי ברכות, הן ברכות שלכם, אז תענו אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על העריות ואסר לנו את הארוסות והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושין ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין יסיס יסיס עלייך יסיס עלייך אלוקייך כמסור אנחנו ניגש למעשה הקידושין, האירוסין, בוחנה תביא את הטבעת, מעשה הקידושין, אנחנו תמנה את העדים, עמית ומתן, תגיד להם אתם עדיי ורק אתם עדיי. אתם עדיי ורק אתם עדיי. עדים יקרים תתקרבו, הטבעת פה היא שבת פרוטה. יש משפטים שאומרים פעם אחת בחיים, אז חנניה אתה תגיד את זה לאט, תסתכל לשחר. הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל.
ישמחת אני בקל אמוני, יספר החם את אדוני. ישמחת אני בקל אמוני, יספר החם את אדוני. שאתה ימלא תבת ליבו, מגן וצינאי רסת ביבו, ויער אותו וישר נתיבו, לראות ולשמור דרכי אדוני. מזל טוב, מזל טוב. עכשיו חנניה יברך בשמחה עצומה על כל ההתחדשות הגדולה שיש פה, את ברכת שהחיינו על התלית. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן! בקריאת הכתובה מכובד הרב צבי במברגר, דוד הקלה. I would like to invite Rabbi Tzvi Bamberger, uncle of the bride, to read the ketubah. כל ששון וכל שמחה, בשישי בשבת, 15 יום לחודש מנחם אב, שנת 5776 לבריאת עולם, למניין שאנו מונים, שאנו מניין כאן בשער בנימין. אנן סהדה, איך החתן חנניה משה בן שמואל למשפחת מוס, אמר לאדה בתול תמרת שחר ותבנר לבית פוכטוונגר, הביא לי לאינטו כדת משה וישראל, ואנה בממרה ובסייעתא דשמיא, הפלח והוקיר ואיזון ואפרנס יתיחי כהלכות גוברין יהודאין דפלחין ומוקירין וזנין ומפרנסין ית נשאון בקושטה ויאיבנה לכי כסף זוזה מתן דחזי לכי ומזונאיכי וכסותאיכי וסיפוקאיכי ומאה לאותאיכי כאורח כל ערה וצביעת מרת שחר בת אבנר בתול תדה ואהבת לה לאינטו. כן, הקניינים כבר היו. וקנינן מן חנניה משה בן שמואל למשפחת מוס, חתן דנן למרת שחר בת אבנר לבית פוכטוונגר, בתול תדה על כל מה דקתי ומפרש אל במנה דקשר למקניה בה, והכל שריר ובריר וקיים. נאום עמית יעקב בן פנחס רפאל עד, נאום מתן בן יכין בוכניק עד, חתימותיהם פה, גם אני חתן מודה על כל הנעל, ביום הנעל, חבאתי על החתום, ביום הנעל חנניה משה בן שמואל. הרי כתובתך. בורא עולם בקניין, בורא עולם בקניין, השלם זה הבניין. אז את הכתובה הזאת בעזרת השם שחר וחנניה בבוידם למאה עשרים שנה הקרובות בעזרת השם לבניין עדי עד. בברכה ראשונה ושנייה מכובד רועית אמיר דוד הקלה. For the first and second ברכה I am honored to invite רועית אמיר uncle of the bride. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל ברא לכבודו. בברכה שלישית מכובד דיוויד קרול סבא חתן. For the third ברכה I'm honored to invite דיוויד קרול grandfather of the groom. Kinarinda disa ditza bechet ba'ava o yapa ve'achva ve'shalom o
בשלום ורעות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר האדם. אני מתכבד להזמין את דוד הכלה יונתן ונדר לברך ברכה רביעית. For the fourth bracha, I'm honored to invite Yonatan Vander, uncle of the bride. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר יצר את האדם בצלמו בצלם דמות תבניתו והתקין לו ממנו בניין עד היד. ברוך אתה אדוני יוצר האדם. בברכה חמישית מכובד יוסי מלאכי דוד הכלה. For the fifth bracha I'm honored to invite יוסי מלאכי uncle of the bride. סוס תסיס ותגל ההכרה בקיבוץ בניה לתוכה בשמחה. ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה. אני מתכבד להזמין את אביעד פויכט ונגר אח הכלה לברך ברכה שישית. For the sixth bracha I'm honored to invite אביעד פויכט ונגר brother of the bride. שמח תשמח רעים אהובים כשמחך יצריך בגן עדן מקדם. ברוך אתה אדוני משמח חתן וחלה. בברכה השביעית והאחרונה מכובד אח החתן נפתלי מוס. For the seventh and last ברכה I'm honored to invite נפתלי מוס brother of the groom. העולם אשר ששון ושמחה, חתן וחלה, גילה רינה דיצה וחדווה, אהבה ואחווה ושלום ורעות. אומר אדוני אלוהינו ישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים. ששון ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל מצלות חתנים מחופתם, נערים עם משתי נגינתם. ברוך אתה אדוני משמח חתן עם הכלה.
נניה ושחר, רעים אהובים, חתן וכלה, בית חדש נבנה בעם ישראל. באמת שאנחנו רואים אתכם פה עם התמימות שלכם, עם הטהרה המיוחדת, אפשר פשוט ללכת עכשיו ולהתחיל לרקוד. הכל מושלם. רק דבר אחד קטן חסר. דבר קטן שהוא הכל, הוא הכל בעצם. להעלות את ירושלים על ראש שמחתנו. תראו, עכשיו יצאתם לדרך חדשה, והאומה בירכה אתכם בברכות הכי יקרות שאפשר לברך זוג יקר שבעולם. יצאנו לטיול מאוד מאוד רחוק וקדום לבריאת האדם, דיברנו על יוצר האדם. בירכנו אתכם בברכה המיוחדת שהקדוש ברוך הוא יצר אדם, לא סתם אדם, אדם שנברא בצלם אלוקים, עם תבנית, עם ייעוד, עם מגמה. דיברנו על הדור המיוחד הזה שאתם חלק ממנו, והמשפחה שלכם פה עושה עלייה וקיבוץ גלויות, סוס תסיס ותגל ההכרה. ובתוך שלל הברכות היקרות האלה, דיברנו על זה שריבונו של עולם בורא למענכם שמחה, אהבה, אחווה ושלום ורעות. ואחרי כל הברכות היקרות האלה, אנחנו מבקשים ממכם שתעלו את ירושלים על לוח ליבכם. הייתי אומר שירושלים חיכתה ומחכה אולי 2,000 שנה לזוגות שכמותכם, זוגות שהולכים לחיות מתוך תורה, מתוך בקשת אמת בחיים, מתוך ייעוד ומגמה. זה דור של גאולה, דור שמבקש חיים חדשים. בפרשה משה מצווה אותנו על הפסוק הבא, ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום. על זה היה אומר רבנו הרב צבי יהודה, חיים ולא מתים, כולכם ולא יחידים, היום ולא מחר. אנחנו, התורה עניינה אל החיים, אל תוספת החיים, אל תוספת הבניין, חיים, הדבקים בהשם הם חיים. שלא יגיד אדם שזה נברא ליחידים, לבודדים, כולכם, התורה ניתנה להמון במעמד של עם, ולא יגיד אדם מחר עליי לעשותם, חיים כולכם היום. נסיים בברכה לפני שחנניה יעלה את ירושלים על לוח ליבו, ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום, שתזכו לעלות את ירושלים על לוח ליבכם כל ימי חייכם. ימיני תדבק לשוני והולכי אם לא אזכרכי. אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיכי אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. אם לא אעלה, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי, על ראש שמחתי. ברכתי לך ברכת בלידיי, את בלידיי, את בלידיי, את בלידיי, די, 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 די,
Thank you.
One, two. Say hello to everybody watching. Polly! Mazel tov! You came! You're finishing with the interactive? With the broadcast. Yeah, with the I thought we had 2 hours. You guys got here about 7:30, right? Correct. We started at 7:30. Yeah, the football until after the football. Because the dancing won't be starting yet. I'd like to say hello to everybody. Thank you for joining. We're sorry that we can't see you, but hopefully you've been able to connect and see us and participate in this beautiful, joyous occasion. We'll find out afterwards who was connected, but for those of you who are connected, thank you very much for joining. I hope that you've enjoyed it. We love you very much, and we feel that you're with us right here, and and thank you. And we'll be speaking with you soon. And Mazel Tov. And we should all be privileged to spend many more happy occasions together. God willing. Amen. Amen. Mazel Tov. Thank you for coming.